אנחנו בשדרות בן גוריון, פינת דיזנגוף, הרחוב הראשי שאתם רואים כאן הוא דיזנגוף. הרכבים היחידים שאתם יכולים לראות כאן זה דיליברי, אנשי שליחיות. מאמי שזה עוד אחד. אתם מכירים כאן את המקום הזה, תמרה, גוצ'ה, סוסו אינסנס, הכל ריק. הכל ריק. אני יכול ללכת בעל האמצע של, באמצע הרחוב. פשוט מדהים, אה? דיזנגוף, רחוב דיזנגוף, 27 במאי, במרץ, 2020.